שלום, אני יהודית בן מנחם, מאמנת הורים, עוזרת להורים של מתבגרים להתחבר מחדש למתבגר שלהם על מנת ליצור יחסים חמים ופתוחים. בסרטון של היום אנחנו נדבר על נושא של זרימה. כל זה מיד אחרי פתיח. אז ילדיי המתבגרים אומרים לי הרבה פעמים, אמא, תזרמי. ולי באופן אישי נורא קשה. אני גדלתי בדור שהיינו מאוד מתוכננים. לכל אחד היה לו את התוכנית של השנים הבאות. בית ספר תיכון, אוניברסיטה וכו' וכו'. וכל הזרימה הזאת היה ממש זר לי. בכל אופן, אני למדתי מהילדים שלי, והיום אני מאמינה שזו אסטרטגיה מאוד חשובה בהורות. למה? כי הרבה פעמים יש דברים לא צפויים שקורים, ואנחנו צריכים לדעת כהורים, לשים את כל התוכניות שלנו בצד ולזרום, להרפות, להיות גמישים. אני אתן לכם דוגמה. בוא נדמיין למשל שתכננת את הערב שלך, ותכננת שהיום את הולכת לעשות טלפונים בערב. ואז פתאום מופיע מתבגר שלכם, והוא מתחיל לדבר איתך. נכון, סוף סוף מדבר איתך, הוא מספר לך דברים. אז אם את הולכת עכשיו להגיד, אוקיי, סליחה, מצטערת, אני חייבת ללכת, יש לי הרבה טלפונים לעשות, או שאת תתפסי את ההזדמנות, ותשבי תדברי עם המתבגר שלך. זה כבר קרה לי, זה באמת סיפור אמיתי. אז מה האסטרטגיה? מה אני אומרת לאנשים, במיוחד אנשים עם אופי שיותר של תכנון? אני אומרת שחשוב לפעמים לדעת להרפות, לנשום עמוק, להסתכל על המצב, על הסיטואציה, ולהחליט שכרגע אני שם את העניינים שלי בצד, ואני הולכת פשוט לזרום. אז אני מאחלת לכם המון הצלחה. אם אהבתם את הסרטון הזה ואתם מעוניינים לקבל אסטרטגיות נוספות בנושא הורות ולקבל את המדריך החינם שלי, איך לגרום למתבגר שלכם להקשיב לכם, כנסו עכשיו לאתר שלי בכתובת שמופיעה על המסך www.helpwithyourteen.co.il ואל תשכחו לתת לי לייק. ביי!